מכבי הרצליה המתאוששת פגשה היום בביתה את הפועל כפר סבא שנמצאת במשבר מתמשך מאז פיטוריו של המאמן מסיידגו. לפני כן הפועל כפר סבא לא ניצחה, וליאור משלי מעלה את מכבי הרצליה ליתרון של 1-0. מתרומם נהדר, נוגח את הכדור לקרקע, חזק מאוד, 1-0 למכבי הרצליה. הפועל כפר סבא עם מחצית שנייה יוצאת מן הכלל, התקפות חוזרות ונשנות פעם אחר פעם, ובסופו של דבר עוז פרץ מוצא את עצמו מול שער חשוף, 1-1 בסיום. נקודה חשובה מאוד להפועל כפר סבא, הקבוצה למשימות מיוחדות. כך אנחנו מכנים כאן באולפן את בני לוד. הקבוצה הזו פגשה היום את רמת השרון. ומי אם לא מאוס סמיה, מעלה את בני לוד ליתרון, לב, נשמה, נגיחה חזקה, מכניע אצליל חתוקה, 1-0 לבני לוד מול רמת השרון. כדור קרן נהדר של אנס דבור, הכוכב של בני לוד, לראש של מאוס סמיה. עומדים שישה שחקנים, מסתכלים על מאוס סמיה, דוחף את הראש, חגיגה בלוד. אייל גולן עבר שבוע קשה מאוד לאחר שקבוצתו הפועל מרמורק הפסידה לבני לוד. הוא קיווה לתקן היום מול ביתר תל אביב רמלה. במשחק שנערך ברמלה, המגרש הביתי גם של הפועל מרמורק. שימו לב לים ססון, כן, אבל ים ססון הוא שחקן של הפועל מרמורק, ובשער עצמי הוא מעלה את ביתר תל אביב רמלה ליתרון של 1-0 כבר בדקות הפתיחה. ביתר תל אביב רמלה ממשיכה לתקוף, שריקה ומללה. לא היה פה פנדל. של קובי לחם הכהן, לא דובים ולא זובים, לא היה פנדל, אבל עוד מעט אתם תבינו שהצדק גם נעשה. הנה יוג'ין אנשי שבועט למשקוף, מחמיץ, עדיין 1-0 לזכות ביתר תל אביב ורמלה. מרמורק עם פתיחת המחצית השנייה יוצאת להתקפה, יוצאת מן הכלל. ומי אם לא עידן שריקי, כוכב בתקופת מכבי פתח תקווה, בתקופתו של משה סיני שהקבוצה עלתה, עלה גם ליגה עם אשקלון עם 21 שערים. העונה מחזיק את הפועל מרמורק, 1-1 מקרן של פדרו גלוון. שימו לב מה אנחנו מקבלים, התקפת מעבר של ביתר תל אביב רמלה, וקייטה קרמוקובה כובש את אחד מהשערים היפים בעונה. רשמו את השם, שחקן חדש, קייטה קרמוקובה. השחקן הזה, השחקן הספרדי, כובש שער אדיר, מהתל בהגנת מרמורק. זיו אריה שמח, והוא עוד יותר שמח, הוא מבין שהוא משאיר את הנקודות בבית, כאשר רז יצחק כובש 3-1 לביתר תל אביב רמלה בסיום מול הפועל מרמורק. ניצחון שני ברציפות לאחר ה-3-2 מול הפועל כפר סבא, 3-1 לביתר תל אביב רמלה. תלעית החם, הפועל אפולה עם מאמנה אופיר חיים, מחזיקת גביע טוטו, שניצחה בשבוע שעבר את הפועל תל אביב 1-0. וכבר במחצית הראשונה אליאור סיידר מעלה את אפולה ליתרון של 1-0 מול קטמון. אפולה נראית יוצא מן הכלל, קוטשת, תוקפת, והכדור מגיע ליובל שוואט, הנכס, נכס צאן וברזל באפולה. שוואט מתרומם ונוגח את הכדור 2-0 לאפולה. אפולה נראית נהדר וממשיכה לתקוף, התקפה מתפרצת של סגיד דרור. סגיד דרור הגיע השבוע מרעננה, הוא כובש את השער השלישי. שוב, ברק לוי נכנע, 3-0 להפועל אפולה מול קטמון ירושלים. ניצחון גדול להפועל אפולה, ניצחון 3-0 מול קטמון ירושלים. אבל הסיפור המרכזי שלנו, קטמון סופגת שלישייה שנייה ברציפות לאחר שהיא נוצחה בביתה, בטדי, 3-1 מרגלי מכבי הרצליה.